אפילו בבוגדים של ישראל יש ריח טוב. אני פעם שמעתי סיפור על נהג מונית שלקח יהודי ששומר תורה ומצוות. ואז הוא אומר לו, הנהג מונית, אל תראה אותי כזה. אמר לו, מה זאת אומרת? הוא אומר לו, אני הייתי בסיביר. הייתי בסיביר, ותחת השלטון הקשה שהיה שם, הוא אומר, לא הייתי שומר תורה ומצוות, אבל כדי לא לאבד את היהדות שלי לגמרי, אני החלטתי לעשות מעשה. מה עשית? הוא אומר, החלטתי לעשות מעשה, וכדי לא לשכוח את היהדות, אמרתי, מה אני יכול לקיים מצווה שתראה לי, שתזכיר לי שאני יהודי? ואז התחלתי לחשוב, תפילין זה כל יום, זה קשה מאוד. שבת, פעם בשבוע, זה עדיין קשה. כבד. אמרתי, אולי מה אני אעשה? יום כיפור. פעם בשנה. אבל איך תחת הנטל והעול בסיביר, איך אפשר לשמור יום כיפור? איך אפשר לצום? אומר, חשבתי על רעיון, ועלה לי, זה רעיון טוב. מה עשיתי? אומר, היה שם מרפאת שיניים. במרפאת שיניים היה שם ולדימיר, שהוא היה לא רק רופא שיניים, אלא גם היה זגג. היה לו ידיים של איתום, של כל אצבע קבב. הוא לא יכול להיות רופא שיניים, שיפוצניק, סטוקו של... ומה קרה? מה קרה? הוא אומר, הלכתי לוולדימיר, והגעתי אליו וביקשתי ממנו שהשן שלי כואבת. הוא אומר, כשאתה מגיע למרפאה אתה צריך להבין. וולדימיר לא שואל אותך שאלות יותר מדי. הוא לא אומר, בוא נעשה לך איזה צילום. אולי אתה צריך שיננית. אולי אתה צריך איזה סתימה נעלמת. אולי נעשה לך איזה... שום דבר. אתה מגיע לוולדימיר, במקום הוא שואל אותך רק שאלה אחת. איזה שן כואבת לך? הוא תופס את השן עם איזה צוות מאולתר, נותן לו איזה טרח, וגם אלו שבסיביר, החיילים הרשעים, מבינים שאחד שהגיע למרפאת שיניים, ברגע שהוא יוצא משם יש לו גימלים. הוא מקבל איזה יום אחד בבית חופשה. הוא אומר, חמש שיניים עקרתי. ככה בסיביר, כדי לשמור מה? חמישה ימי כיפור. אתה שומע מה זה? כמה שאתה רואה אותי ככה בצורה הזאת, איך שאני נראה, אבל תדע לך, מסרתי נפש בסיביר לשמור יום כיפור. כל שן זה יום כיפור. הם קולטים מה זה? אל תראו לי שאני שחרחורת,